שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השפוי לשבוע שבין ה-23 ל-30 בספטמבר 2017. אני מצלם לכם פה משדה התעופה בן גוריון, אני טס לשבוע לפגוש לקוחות באתונה יוון. איזה כיף לי, וכמה נהדרים אתם הלקוחות שלי, ואנשים שחושבים שאסטרולוגיה הוא דבר מוערך, זה דבר מוערך וזה דבר שמסייע וזה דבר שעוזר. בפעם השלישית שאני נוסע לפגוש לקוחות ביוון, ואני מאוד מאוד מודה על האפשרויות האלה ומוקיר תודה על כך. השבוע יש לנו בשמיים שני מהלכים חשובים, אפילו שלושה, שתי מוליות. יש לנו בעצם את מרס, צמוד לוונוס שעומדים אל מולות נפטון, שכבר נדבר על זה. יש לנו את אורנוס שעומד מול יופיטר, יש לנו גם את פלוטו שסוף כל סוף מפסיק ללכת אחורה ומתחיל ללכת קדימה, ויש לנו את מרקורי שנכנס למאזניים, נדבר על הכל. אבל לפני זה אני רוצה לדבר איתכם על משהו שהוא לא כל כך אסטרולוגי, הוא קשור למעברים האלה שיש השבוע ותכף נגיד איך, אבל הוא איזושהי חוכמת חיים שבא לי לחלוק איתכם אם אתם מרשים לי. תראו, אני בן אדם מאוד אחראי שאוהב לעשות דברים מאוד טוב, מאוד מקצועיות, פחות מנסה להיות כזה, ולאורך השנתיים האחרונות, ברוך השם, הקליניקה האסטרולוגית שלי מאוד התפתחה. אני עדיין תמיד עובד בעבודה נוספת, ולא הרבה אנשים יודעים את זה, אבל שאני גם מומחה ביחסי ציבור לעמותות ולארגונים, ואני כל יום עובד גם בעבודה הזאת, ורק מהצהריים בעצם מתחיל מחליף כובע לאסטרולוג, ומתחיל בעצם לפגוש אנשים וללמד ולהרצות. וזה גבה ממני מחיר, לא היה לי שבתות, לא היה לי ימי שישי, כל יום משעה וחצי בבוקר עד 10:30 בלילה. זה גבה מהמשפחה שלי מחיר, לא ראיתי מספיק את הילדה, לא עזרתי מספיק לאשתי, וכמובן המחיר האישי, מבחינת הבריאות שלי, מבחינת העצבים שלי, מבחינת המתח שאני סובל ממנו, הכי נוראי. לי באופן אישי אפילו יותר נוראי שבזמן האחרון זה אפילו התחיל לפגוע בעבודה שלי. הייתה לי הרצאה מאוד חשובה בשבוע שעבר שפספסתי, כי פשוט נרדמתי, זה היה בלילה. והייתה לי עוד הרצאה מאוד חשובה שלפי דעתי לא הייתי מספיק טוב בה, ומאז אני חופר בעצמי איך לא הייתי מספיק מפוקס על עצמי. אז בעצם, למה אני מספר לכם את כל זה? כי הזמן הזה בשמיים הוא זמן שאנחנו גם יכולים להיות מאוד מודעים לכל הפרטים הקטנים ולכל כל חוסר השלמות בחיים שלנו ובעצמנו, ולהיות מאוד לא מסופקים מזה, ובגלל שפלוטו גם כן עומד בשמיים, לא זז קדימה ולא זז אחורה, אנחנו יכולים לחפור בעצמנו יותר מדי עד כדי פצע. וזה עוד משהו שצריך להיזהר ממנו. היום אני עוזב את ההלקאה העצמית והולך לפרק חדש לפגוש לקוחות באתונה, ובאמת לנסות לסייע כמה שאני יכול לסייע לאנשים שאני פוגש, להפסיק לחשוב על כמה אני לא מושלם ולא בסדר, וכמה אנשים ציפו ממני ליותר ולא קיבלו מספיק בהרצאות, ולהתחיל לחשוב על מה אני כן יכול לתת, ולהבין שדווקא בגלל שאנחנו גדלים, דווקא בגלל שאנחנו רוצים להשתפר תמיד, דווקא בגלל שלפעמים אנחנו עוברים שיעורים קשים וכואבים, אנחנו לומדים אותם. אנחנו לומדים אותם ועכשיו אנחנו יכולים להתקדם הלאה. זה דווקא המקומות המאתגרים והקשים בחיים שלנו שמגדלים אותנו. ואנחנו צריכים לראות בזה בעצם המאבק שלנו, בעצם הניסיון שלנו לצאת מאזור הנוחות שלנו. סוג של ניצחון. אז זה מה שרציתי לחוק איתכם. וגם שתדעו שגם אנשים רוחניים ואופטימיים סובלים מדחק, סובלים מסטרס, סובלים מהמון המתח, ועד כדי כך שהשבוע אני לקחתי יום חופש מכל העבודות, גם כאסטרולוג, גם כמומחה תקשורת, הכל. הייתי חייב שקט. אז מה יש לנו השבוע בשמיים ולמה זה כל כך מאתגר? יש לנו את מרס שנצמד, יותר נכון, ונוס נצמדת למרס בסוף השבוע. קודם כל הצמידות הזאת של מרס וונוס היא נחמדה. משם בא הכינוי בעל ואשתה. או בעל ואישה. הכינוי הזה של בעל ואישה מגיע מהתרבות המסופוטמית של בעל ואשתור, בעל ואשתר, שהם הלא מרס וונוס. עכשיו,
כשהם בשמיים אנחנו חשים יותר את שמחת החיים, אנחנו חשים יותר את כוח החיים, את יצר החיות שלנו. אנחנו רוצים לאכול, לשתות, להתעלס ולא כל כך לשקוט, לא כל כך רגועים. וזה יכול להיות זמן שמח בסך הכל, אבל המרס ונוס הזו הם במולות לנפטון. וכשאנחנו מקבלים את המולות לנפטון ממרס, קודם כל אנחנו יכולים לחוות משברי כוח, אנחנו יכולים לחוות אובדן כוח, אנחנו יכולים לחוות הקרבה עצמית, ובממדים הגבוהים יותר אנחנו יכולים לחוות רתימה של המעשים האישיים שלנו למען הציבור הרחב, למען העולם, למען הטבע. כשוונוס עומדת מול נפטון, אנחנו יכולים להיות רומנטיים מדי במערכת היחסים שלנו עם בני האדם ועם העולם בכלל. אנחנו יכולים להיות אוטופיים מדי, אנחנו יכולים להיות נאיביים מדי, ולכן אנחנו צריכים להיות טיפה יותר ריאליסטיים. מה שכן, זה יכול להיות זמן של רומנטיקה ענקית והמון כיף במערכות יחסים מהבחינה הזאת. צריך גם להיזהר שטיפוסים תלותיים מדי, אולי אפילו עם בעיות של שתייה או של סמים, או כל בעיית תלות אחרת, יכולים בזמן הזה להתקרב אל היתר על המידה. אני יכולה או יכול להפוך להיות יותר תלותי, וגם צריך להיזהר יותר משימוש בחומרים משקרים או מסטלים או כאלה שעוזרים לנו לברוח מהמציאות. המולות השנייה שיש לנו השבוע בשמיים זה המולות בין אורנוס ליופיטר. יופיטר מדבר על החוכמה, מדבר על הדת, מדבר על הפילוסופיה, מדבר על האמונות. אורנוס מדבר על המדע, על המידע המתקדם, על המחקר, על העתיד, על המחשבה. ביופיטר יש הרבה יותר לב. זה חוכמה שמגיעה מהלב, לא חוכמה שמגיעה מהמוח. אנחנו מנסים לקחת איזושהי הרגשה ולמצוא לה איזושהי אידיאולוגיה, אבל מי שיותר סרברלי מבין שניהם זה אורנוס. תודה לך. attention. טוב, אני מקווה שאתם שומעים אותי בכל מקרה. אז המולות הזאת יכולה להביא הרבה מאבקים בתוכנו, בין החלק שרוצה ללכת עם הלב, בין החלק שמאמין שאפשר להתפתח, בין החלק הזה שרוצה לצאת מגבולות האפשר, ולהאמין שיהיה בסדר, שיהיה טוב, שיש מזל בעולם, שיש שמירה, שיש השגחה, לבין החלק שאומר, רגע, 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 אתה רוצה להתעדכן? אתה רוצה ללכת קדימה? סבבה, בוא נעשה את המחקר, בוא נבין את המידע, בוא, אתה חייב לעשות דברים יותר מהר. אין לנו זמן להתעכב על ליהנות מהחיים, אלא אנחנו צריכים להתקדם. אנחנו צריכים להתקדם, וזה מהר וזה עכשיו. ומדובר פה על השכל הגבוה, ומדובר פה על דברים שצריכים להיות באיזשהו מקום מושתתים, הם צריכים לעבוד במציאות. תזכרו שאורנוס ודלי מגיעים אחרי גדי. גדי מאוד מציאותי, אורנוס בא לעדכן אותו. זה לא אומר, אורנוס מוכן להיות ניסיוני, אבל הוא לא יכול להיות, איך אומרים את זה? קונספטואלי בלבד, אוקיי? הוא צריך שבסופו של דבר הפתרונות האלה יוכיחו את עצמם. אני לקח לי ללמוד קודם בשיטה הישנה שעתיים למבחן, עכשיו לוקח לי חצי שעה. כי מצאתי דרך יותר יעילה, מצאתי דרך חדשה. אני לא יכול להאמין שיהיה בסדר, וזה מה שילמד אותי למבחן, אוקיי? זה צריך להיות יעיל באיזשהו אופן, יותר יעיל אפילו מהשיטה הישנה. אנחנו יכולים לראות גם הרבה מאבקים באידיאולוגיה בעולם, בין החלקים היותר שכלתניים שלנו, היותר מדעיים שבחברה שלנו, לבין הצדדים הרוחניים, לבין הצדדים הטבעיים יותר, לבין הצדדים שקוראים גם כן לטבעיות, לבין הצדדים שקוראים לשדרוג ולעדכון ולמודרניות. יש פה גם בקשה שאנחנו נרתום את הכוח האישי שלנו, את האמונות האישיות שלנו, למען הטוב הכללי, למען הטוב של הקבוצה, למען האנושות, למען מטרה שהיא גבוהה מאיתנו. מה פלוטו? פלוטו קורא לו בשמיים. פלוטו היה בנסיגה ועכשיו הוא נעצר והוא הולך ללכת קדימה השבוע. מאוד מאוד באיטיות, אבל הופה, אני הזזתי מצלמה, פשוט הזז. הזמן הזה שהוא הולך קדימה, או שהוא יותר נכון נעצר כדי ללכת קדימה, אנחנו יכולים להיות יותר מדי יותר מדי עמוקים, יותר מדי חופרים, יותר מדי
בתוך כל מיני תהליכים פסיכולוגיים בתוכנו, שאנחנו רוצים להבין את עצמנו יותר טוב, להבין אחרים יותר טוב, אנחנו עלולים להיות יותר מדי אכזריים, עלולים להיות יותר מדי ארסיים וציניים, גם כלפי עצמנו וגם כלפי אחרים. אל לנו לזלזל במה שיש לנו או בעצמנו, או בדברים שאנחנו כבר עושים או שעשינו עם פלוטו כל כך עמוק וחופר בימים האלה. כפי שאנוכי טעיתי ועשיתי, אבל הנה אני כאן כדי לתת לכם תובנות. מה שעוזר לנו להיות יותר קלים עם עצמנו, זה שב-29 סוף כל סוף, מרקורי, כוכב התקשורת שלנו, המחשבה שלנו, כל איך שאנחנו פולטים וקולטים מידע ומנווטים את עצמנו בחיים קדימה, עובר למוזניים. והכל נהיה הרבה יותר על peace and love and relationships, מערכות יחסים ואהבה ושקט ושלווה ואיזון, ורצון באמת להבין איך אנחנו מספקים את עצמנו יותר טוב בחיים האלה, איך אנחנו יוצרים קשרים ונקודות מבט וזוויות על העולם הזה שהן מביאות לנו בסופו של דבר הוויה והתקדמות קדימה ומחשבה שיש בה משהו יותר מאוזן, יותר שמח, יותר שלב, בתקווה. בתקווה אנחנו יכולים גם פתאום להבין רעיונות מהצד השני של המטבע. פתאום לא הבנו איך אנשים כאלה חושבים ככה וככה, בום, אנחנו מקבלים את הראות מהזווית השונה כשמרקורי נמצא במאזניים ומאפשר לנו לראות את סך כל המגוון האנושי, סך כל הדעות, סך כל הרעיונות, סך כל המקומות שמהם אנשים יכולים לבוא לכיווננו. יש קורס פרונטלי שמתחיל ב-13 לחודש, ימי שישי, בין 11 ל-2 בצהריים, כיתה איתי, פנים מול פנים. אני מאוד אשמח אם אתם רוצות או רוצים להצטרף. אסטרולוגיה התפתחותית, צורה עמוקה, מודרנית ומאוד מאוד תרפיוטית, מאוד מאוד עוזרת גם לנו כבני אדם וגם לאנשים סביבנו, מצוין גם למטפלים ומצוין לכל מי שרוצה את זה ככלי התפתחותי. יש גם קורס וובינרי שנפתח, כמובן גם לייעוצים אישיים, אני תמיד כאן. אני מקווה שאתם מאחלים לי בהצלחה ביוון, אני אעדכן אתכם משם לגבי שבוע הבא. שיהיה לנו שנה טובה, שנשמח, שנדע לבחור את הבחירות הנכונות וללכת בהן, שנהנה מהנשימות שלנו. תודה שאתם מקשיבים, ותודה שאתם מגבירים את האור. כאן בועז פיילר, להתראות.